לפני יומיים עשיתי את הפתיחה הרשמית של הסנטר, ואחד מהדברים שאמרתי בדברי הפתיחה, כשראיתי את כל האנשים המדהימים האלה שעומדים סביבי, שההצלחה של הסנטר והאכלוס המהיר שלו ביחס לכל דבר אחר שקורה בשוק, קרה בגלל דבר אחד. הוא לא קרה בגלל משרד היחסי ציבור שלקחנו. הוא גם לא קרה בגלל מאות אלפי השקלים שהשקענו בפרסום, וכן, השקענו בפרסום, אין מה לעשות. אנחנו גם חושבים שצריך לעשות פרסום ומאמינים שצריך לעשות פרסום. כשניתחתי את הדיירים שהגיעו, ראיתי שאלה לקוחות שלי מההווה, לקוחות שלי מהעבר, אנשים שעוקבים אחרי העבודה שלי, אנשים שהגיעו דרך המלצות מהלקוחות שלי, ובסופו של דבר נפל לי הסימון על משהו שידעתי הרבה זמן, אז אולי זה ככה העיר עליו את הפנס, שאין תחליף לעבודה טובה, אין תחליף לתוצאות, אין תחליף למוניטין טוב. בסופו של דבר, אם עסק יצליח או ייקשל, זה תלוי באיכות המוצר שלו. אם כל חייך דאגת לספק מוצר טוב ולתת שירות טוב, יהיה לך לקוחות שממשיכים וקונים ממך עוד ועוד דברים. ושום פרסום כזה או אחר לא יחפר על המעשים שעשית אם נתת שירות לא טוב. אז אולי זו ההזדמנות להודות לכולם ולהודות למי שבא, ולהודות על הפתיחה המשגעת שהייתה לנו ועל האנרגיות המדהימות. ואתם, לכו לחשוב איך אתם נותנים שירות מדהים ושירות טוב, כדי שבכל דבר שתעשו, הלקוחות שלכם הם אלה שיעזרו לכם להרים את העסק שלכם צעד נוסף קדימה. אני ילד מסקסס, רוצים עוד טיפים בייעוץ עסקי, חפשו ייעוץ עסקי עם שני יהודים בחנות האפליקציות. אוהב אתכם, ביי.